ערב טוב לכולם. אשריכם שאתם באים אחרי חצות הלילה לשיעור תורה. אני תמיד אומר, זה לא עניין של מה בכך. כתוב שמי שלומד כל הלילה תורה, חוט של חסד משוך עליו, ככה כתוב. בזמנו שהרב בן ציון אבא שאול זצ"ל היה בפורת יוסף בישיבה, אז שאל אותו, שני תלמידים שאלו אותו, אחד אחרי השני, כבוד הרב, הרמב״ם אומר, אדם לא יבזבז את לילותיו בשינה, אלא יישב ילמד תורה כל הלילה. אז אני רוצה לקיים את דברי הרמב״ם, את חז"ל, ללמוד תורה כל הלילה. אני יכול? פעם עוד היו שואלים, היום כל אחד הוא רב לעצמו. אמר לו, כן, אתה יכול, תעשה את זה. אחרי כמה דקות בא אחד אחר, אמר לו, כבוד הרב, הרמב״ם אומר כך וכך, אני רוצה לקיים את דברי הרמב״ם וחז"ל, מה לעשות? אמר לו, לא, אתה תלמד ביום, תלך עם אשתך, תהיה בלילה, תלך לישון בשעה נורמלית, תקום בשעה כך וכך. מה הפשט? זה מה שנקרא דעת תורה. דעת תורה זה לא חוקים בבית משפט העליון, כולם אוכלים את אותה מכה. זה לא עובד ככה. עכשיו האדם בא לשופט, השופט אומר, מה אני אעשה במסגרת החוק, אני לא יכול להטיל עליך פחות מכך וכך. זהו, לא אכפת לו, אתה עשיר, אני, זה החוק, נגמר הסיפור. מיליארדר ואני מרוד, הומלס, אותו מחיר משלמים, אותו קנס או רפורט קיבלת, אף אחד לא אכפת לו שאתה נוסע במכונית שמתפרקת, והשני שקיבל את אותו רפורט נוסע במכונית של מיליון דולר. זה לא מעניין אף אחד, נותנים לך. בתורה זה לא ככה. התורה מתחשבת בעניים. למשל, עניים לא צריכים להביא קורבן שמן, כבש וזה. מביאים יונים. מה זה יונה? כמה עולה יונה? $2 היום. אבל כבש עולה פה $300. אז אתה רואה את ההבדלים בין יונה לכבש. התורה מתחשבת בעניים. עניים אין להם מה לאכול, אומרים תפקירו שנת שמיטה, אנשים יבואו, יקחו, העניים יבואו, מה שהם לא יכולים לאכול. אני לא יכול להרשות לעצמו עכשיו פירות, כאן לוקחים לך קילו ענבים פה, איזה $5, $6. פירות יקרים פה. אנשים באים, רוצה לקנות מילון, אומרים לו $5. אדם עובד כאן, מרוויח $10 לשעה, שני מילונים. מי יכול להרשות לעצמו לאכול מילון? זה רק אנשים מבוססים. זה נשמע מצחיק, אבל זה המציאות פה. כן, אז ממילא, באה שנת שמיטה, בן אדם בא, רואה בשדות, סוף סוף יש פירות, זה, אוכלים. זאת אומרת, התורה ריחמה על העניים. שנותנים להם הלוואה, לא לוקחים להם ריבית. שבאים לאסוף מהם את הכסף, אין להם כסף, אסור לבוא ולנדנד. נו, מה עניינים, מה איתך משה, התקשרתי לבדוק, דופק לו בדלת, אסור. לא תהיה נושה בו כתוב. וגם, אם אתה צריך לקחת ממנו ערבון, למשל יש לו חמור, הוא עובד בסבלות. אתה לוקח לו את החמור, אתה חייב להחזיר לו את החמור בבוקר. אתה רק מחזיק אצלך את החמור בלילה. מה, אתה מחזיר לו את החמור בבוקר, אז איזה מין ערבון זה? אלא מה, תיקח לו את המקור פרנסה שלו? בלילה החמור חונה אצלך. למה הדבר דומה? תאר לך שעכשיו נתת הלוואה לחבר שלך יהודי, ויש לו מכונית, והוא נהג מונית. אז נתת לו הלוואה, אתה אומר לו, טוב, ממשכן את המונית. משכנת את המונית, אתה לא יכול להחזיק את המונית אצלך. אתה צריך לתת לו לנהוג בה. הוא נוהג בה, עושה כסף, לאט לאט משלם לך את ההלוואה. אם תיקח לו את המונית, אז מה מטרת ההלוואה? למוטט אותו עוד יותר? לעזור לו לשבוע ואחר כך שישקע לכל החיים? אז זה כמה דוגמאות מזה. אז בכל מקרה ראינו שהחכם בן ציון אמר לכל אחד לפי שורש נשמתו, לפי התמדה שלו בתורה, לפי כמה שנים הוא לומד, לא לכל אחד יש אותו תשובה. לא אותה תשובה מתאימה לכל אחד. טוב, בכל מקרה, אני רוצה לדבר היום בענייני פרשת מטות מסעי. בדרך כלל זה תמיד הולך ביחד, זה גם נופל בדרך כלל ב... שלושת השבועות בין 17 בתמוז לתשעה באב, ועד כמה שהזמן ירשה לנו, תודה רבה, עד כמה שהזמן ירשה לנו. בכל אופן, תראו, הפרשה מתחילה לדבר ביתר נדרים. תכף לפני שנכנסים לנדרים, אני רק רוצה להזכיר לכם, שבוע שעבר שדיברנו בפרשת פנחס, אז יש דבר אחד שהשמטתי אותו ולא אמרתי אותו. מה הוא? ככה, אנחנו יודעים, פנחס היה קנאי להשם. היום בימינו אין אנשים קנאים, אין אף אחד שהוא קנאי להשם. למשל, קנאי להשם, פנחס הלך ודקר את זמרי בן סלו וכוזבי בצור, זאת אומרת,
הרק שתי נפשות, לכאורה הקדוש ברוך הוא היה צריך לדעת לו עונש, מה אתה רוצח אנשים בלי משפט? תביא אותם למשפט, עדים, יורשעו בדין, אם הגיע להם גזר דין מוות, תוציא אותם להורג. מה העניין שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו? אחד שעכשיו עושה עבירה עם גויה, ויש מישהו שם שעומד והוא קנאי להשם, עוד פעם אני חוזר, היום אין קנאים להשם, אין. יש אמנם הרבה צדיקים גדולים וצועקים ובוכים ומשתוללים וכו', אבל גם להם יש אגו ופוגעים בהם, ולא תמיד זה השם בא לפני. זאת אומרת, אנחנו בני אדם, יש לנו הרבה גירעונות לצערנו הרב. אבל הקדוש ברוך הוא על פנחס, אם לא השם היה מעיד עליו במפורש בתורה, גם עליו לא היינו יכולים לדעת. רק בגלל שהוא כתוב במפורש בתורה שהוא קנאי להשם, והשם אמר הנני נותן לו את בריתי שלום, אז אנחנו יודעים שפנחס היה ברמה הזאת. עובדה ששאר הצדיקים לא היו ברמה הזאת. פנחס זכה שעשה מעשה, לכאורה המעשה הזה הוא סיכון, או שמוציאים אותך להורג על רצח, או שנותנים לך את בריתי שלום. זה או זה, אין באמצע. אם אתה קנאי להשם, אתה מקבל ברכה ואתה צדיק גדול, אז זה שהרקת אתה פושע. ואם אתה לא קנאי, אתה בעצמך מוציאים אותך להורג. הרקת עכשיו אדם בלי משפט, מי נתן לך היתר? לכן זה סיכון גדול. אבל הקדוש ברוך הוא אמר למשה, מזלנו היה נבואה אז, והשם אמר לו, הנה נותן לו את בריתי שלום, השיב את חמתי מעל בני ישראל. 24 אלף איש מתו במגפה על זה שהלכו לגויות. אם היום חס וחלילה השם היה שופט אותנו באותה מידת הדין כמו אז, אני לא יודע אם 24 אלף חס וחלילה היו הולכים בשעה בקצב של מה שקורה היום בעולם. כמה כבר הלכו אז לגויות? לא הלכו כל העם לגויות. היום יש לך דברים נוראים, היהודים מפוזרים בעולם, נורא והיום מה שהולך. אני כבר לא מדבר על כל הנישואי תערובת, שרוב העם היהודים מתחתן עם גויים. הם לא מבינים, שטפו להם את המוח, גזענות, אל תשמע, הדת פרימיטיבית, הדת גזענית. מה זאת אומרת הדת? מה זה הדת? הדת זה דבר השם. מה זה שייך פרימיטיבי בדבר השם? מה, דבר השם יצא מן האופנה? מה זה השטויות האלו? מה, הקדוש ברוך הוא זה בא לפי מצבי רוח? אלא מה? הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה לשמר את העם הזה, זה עם מיוחד, זה בנים שלי. אם יתחיל להתחתן עם כל העמים, תוך 2-3 דורות לא יישאר מהם כלום. אמרנו, אז כולם התפזרו בעמים. זה קרה להמון עמים אחרים. פעם היה מלך, קראו לו סנחריב. היה מלך רשע. הוא עשה מהפכות בעולם, כמו לאבדיל נפוליון בזמנו, שהלך ונלחם בעמים עד שהגיע לרוסיה ונפל שם. גם סנחריב נלחם באומות, אנשים ברחו, כמו בסוריה. אנשים ברחו לטורקיה, ברחו ללבנון, ברחו, אפילו לארץ הגיעו. בורחים לכל מיני מקומות. עוד דור שניים, אלה שברחו מסוריה כבר לא יחזרו לשם. הנכדים שלהם כבר יהיו טורקים. אף אחד בכלל לא ידע שזה סורי. יגור איזה אבדלה אחד, חסר אבדלות בטורקיה, הטורקים. יצטרף אליהם, אמרנו, לא ידעו שהוא סורי. נגמר, נעלם הסורי בו. אותו דבר פה, הנה כאן באמריקה. אתה בא כאן לברוקלין. 80% מהקהילה הסורית, אמריקאים. הרבה מהם כבר משוכנזים, נהיו אמריקאים, מדברים כמו אמריקאים, מתנהגים כמו אמריקאים. אין בינם לבין אבותיהם שהיו בחלב בסוריה שום קשר בכלל. אותו דבר אצל הפרסים, אותו דבר אצל כל העדות, כן? רואים מכאן שבני אדם שעוברים מארץ לארץ מקבלים את מנהגי המקום. אם יתחילו להתחתן עם הגויים של המקום, ממילא עם ישראל לא יישאר מנו זכר. כדי למנוע את הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא נתן על זה עונשים קשים בתורה וגזרות קשות. לכאורה זה היה צריך לעזור. במציאות זה לא כל כך עזר. כי הרי אנחנו והסינים התחלנו באותו דור. לפני 4,200 שנה אחרי המבול של נוח, עם ישראל והסינים בעצם התחילו. אנחנו צאצאים של שם, מי ששונא אותנו קוראים לו אנטישמי, בגלל שאנחנו יצאנו משם, והסיני, שם היה דוד שלו. כתוב חם, מחם יצא הסיני, והיולד את הסיני. זאת אומרת, אנחנו והסינים התחלנו באותו דור. כמה הם? כמעט 2 מיליארד, עם הגבלת ילודה. ואנחנו... חם זה גם, יצאו ממנו קוש, מצרים, פוט וזה, ואז יצאו מהם יוון וכל הזה, ואחד מאלה שיצאו ממנו, כתוב, הילד הסיני, דור שלישי, כבר נולד הסיני שם. ומילא, אתה רואה באותו דור שנוח היה חי, והילדים שלו שם חם ויפת, יצא מהם גם עם ישראל, שזה שם, השמים, וגם הסינים.
והנה לך היום אחרי 4,200 שנה, קרוב לשני מיליארד סינים עם הגבלת ילודה, 13.2 מיליון יהודים בלבד. כבר הגענו למצב בדור אחד שהיינו סך הכל חצי מיליון יהודים בעולם. זה היה הכי פחות שהוקלט בהיסטוריה המודרנית, אולי בדורות קודמים היה פחות, אבל היה מצב שהיהודים היו רק חצי מיליון בכל העולם. שומעים כזה דבר? חצי מיליון. מה זה חצי מיליון? זה שכונה פה בניו יורק, שכונה. שכונה עם מגדלים גבוהים. אבל אחר כך, לפני השואה, הגענו ל-18 מיליון. ובאה השואה ומחקה שליש מהעם, ירדנו ל-12 מיליון. ומאז השואה, 70 שנה עד היום, עלינו סך הכל במיליון 200. זהו. זה הסטטיסטיקה. 70 שנה לא עלינו בכלל. למה זה נקרא עלינו? אנשים יולדים הרבה ילדים, אבל הבעיה שכל הזמן יהודים מתחתנים גויים. 12 מיליון אחרי 70 שנה היו צריכים להיות מעל 200 מיליון. 12 מיליון, שני דורות. נגיד שכל אחד יש לו 6, 7, 10 ילדים, כן? אז כל משפחה של שניים הפכו למשפחה של 10 בדור אחד. ומה10 האלה שהתחתנו והביאו ילדים זה נהיה 100. קפצו ל-100 ומשהו. שתי דורות, נהיה 200 איש במשפחה. לא יודע, לפני כמה מאות שנה זה היה. יש לי איזה סטטיסטיקה על כל הדורות. בהרצאה של מרוץ הלפיד, שאנחנו מראים בסמינרים, שם מראים, הרי שם ההרצאה היא על התבוללות. שכבר יש אנשים שמכחישים את השואה וכולי, אז ההרצאה שם היא על התבוללות, אז מראים את כל דור ודור כמה יהודים היו. אז אני רק אומר לכם מזיכרוני שהיה איזה דור שהגענו לחצי מיליון ולפני השואה היינו 18 מיליון שזה היה הכי הרבה בהיסטוריה המודרנית ואז נמחקנו ל-12 מיליון ומאז נורא והיום. עכשיו אני אגיד לכם משהו שהוא עוד יותר מצער. גם אלה שחושבים שהם יהודים, הרבה מהם לא יהודים. ה-13.2 מיליון, הרבה מהם לא יהודים. יש כאן באמריקה אלפים של אנשים שקוראים להם כהן, לוי, רוזנברג, מזרחי, קאץ, הם בכלל גויים. סטרן, הורוויץ, גויים. זה יהודי שהתחתן עם גויה, איך קוראים לילדים שלו? יש לו 4 ילדים. קוראים לו רוזנברג, מה רוזנברג? הוא גוי. קוראים לו מזרחי, מה מזרחי? האישה היא גויה, האבא הוא יהודי. יש עכשיו איזה אחד ששלחה לי כמה אימיילים לשאול אם היא יהודיה או גויה. היא עברה גיור בילדותה, אבא שלה ספרדי ישראלי, התחתן עם אירופאית גויה, והיה כביכול ציוני אדוק, והיה מסורתי, הספרדי היה לו מסורת מבית אביו, ואף על פי כן התחתן עם גויה, והוליד ילדים, והילדים האלה עברו גיור אבל לא שמרו מצוות. עכשיו נהיה לך שאלה, אם הילדה הזאת שבינתיים התחתנה עם ישראלי והביאה ילדים ישראלים לעולם, כי יכול להיות שכל השבט גויים עכשיו. שאלה, צריכים לבדוק מה היה לה בראש בזמן הגיור, אם קיבלה מצוות, היא שקרה לה בדין, יש בזה הרבה עניינים ולפעמים אין בזה פסק הלכה, זה נשאר בגדר ספק. שזה, מי רוצה שהילדים שלו יהיו ספק יהודים? אתה משקיע בהם את החיים שלך, תגיע לעולם הבא, יגידו לך אם היו גויים? מישהו יכול לחיות 40 שנה לגדל ילדים ולא לדעת בכלל אם הם יהודים או אם מזרע עמלק? תחשוב איזה אסון, זה נורא ואנשים לא מבינים מה גודל החורבן. ולא רק זה, במקום להתחיל לעורר את העם, להתחיל להקפיד ולהימנע מנישואי תערובת, כל הזמן מחפשים קולות איך להקל בגיורים, להביא עוד גויים לעם ישראל כדי לגמרי לגמור אותנו. שבעוד דור אחד לא יישאר יהודי אחד טהור בעולם, כלום. ואז גם אם כבר היה למשיח סיבה לבוא, אני לא יודע בדיוק למי הוא יבוא. למי הוא יבוא אם לא יישארו יהודים בעולם, עוד דור שניים. לא מבינים את גודל האסון ואת גודל הסכנה. חברי כנסת חסרי אחריות, בורים ועמי ארצות, שלא פתחו ספר של תורה מימיהם, ונותנים דרשות על גיורים. איפה הגענו? איזה שטות זאת. איך... אני בכלל מתפלא... איך בכלל יושבים חרדים בכנסת ולא מזעזעים את המקום הזה יום ולילה רק על הדבר הזה? צריכים לעמוד שם ולצרוח ולפקוד ולקרוע את הבגדים. האמת, אני לא יודע אם זה יעזור, יכול להיות שהם כבר מיואשים. לפעמים אתה יכול למחות, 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 צוחקים עליך, אף אחד לא מתייחס. שם יעזור, לא יודע לאן נגיע עם זה, אבל הגיורים האלה מביאים עלינו אסון, תדעו לכם. למשל, יש עכשיו את הגיורים בצבא. אני יום אחד מגיע להורים שלי,
אמא שלי אומרת לי, יש כאן איזה חייל רוסי בצבא שהתגייר. אמרתי לה, נו, מה איתו, הוא דתי, הוא שומר מצוות? אומרת לי, לא, מה פתאום, הוא לא יודע כלום. הוא שאל אותי על שבת, על נטילת ידיים. אני אומר לה, אני לא מבין, איך זה יכול להיות שהוא יתגייר אם הוא לא יודע מה זה נטילת ידיים והוא לא יודע מה זה שבת? אמרו, גירו אותו בצבא, אז הוא עכשיו רוצה איזה מכתב המלצה, אז הוא שאל אותי אם אני יכול לבוא אליכם לסעודות שבת. הוא בכלל לא שומר שבת. לא קיבל על עצמו מצוות, גיור בצבא. נורא והיום הדבר הזה. עכשיו נתנו לו תעודה שהוא יהודי. ואם זו חיילת, עוד יותר מסוכן. כי היא גם יהיו לילדים שהם גויים הילדים האלה. אבל היא התגיירה. אין התגיירה. גיור פירושו קבלת מצוות. מה זה גיור? לנפנף בדגל ישראל? מה זה גיור? מה זה בדיוק גיור? להחליף את השם שלך ממוסטפה ליוסי? או מרפיק לרפי? מה זה נקרא גיור? להיות אוהד ביתר? היית אוהד ג'וליה, נהיית אוהד ביתר? מה זה נקרא להתגייר? הצטרפת לצהל? חסר דרוזים אנשים טובים בצבא והם גויים? מה הם מנסים להגיד שהם יהודים? מה עושה את הבן אדם יהודי? קבלת מצוות. אין קבלת מצוות, אין גיור. זהו זה, מה? מה זה גיור? מצטרף לעם, עם ששומר מצוות של השם. מה זה? צריך להתחיל עם סעודות שבת. לא, זה היה צריך להיות לפני הגיור. סעודות שבת וללמוד על שבת ונטילת ידיים. זה תהליך הגיור שעוברים איזה שנתיים, שלוש, לפני שממש מתגיירים במקווה. עד שמגיעים לברית מילה ולטבילה עצמה, אתה כבר צריך לשלוט בכל המצוות. לא בכל המצוות, עיקר המצוות. ככה כתוב ברמב״ם. עיקר מצוות. מלמדים אותו עיקר מצוות. מה זה שבת, מה זה למתת מלאכות האסורות בשבת, מה עם עשרת הדיברות, כמה מצוות יש ביהדות, מה זה קורבנות, מה זה בית המקדש, מה זה לא תגזול, מה זה דברים רגילים. אתה יודע, לא אנחנו נשים איתו עכשיו לדקויות שיושבים בישיבות ומפלפלים בגמרה. אבל את הבסיס הוא חייב לדעת. לצערי הרב, יש הרבה שקוראים לעצמם גרים, והם בכלל לא יודעים בכלל כלום. היא קוראת לעצמה גיורת, מסתובבת במכנסיים קצרים, הולכת עם חוף הים עם בגד ים, נשואה, לא צניעות, לא כיסוי ראש, לא שבת, לא מקווה. איזה מין גיור זה? אתה חושב שאפשר לאלץ את השם להסכים לבלוף הזה? מה אתה חושב? ישימו לקדוש ברוך הוא אקדח בראש ויגידו, תחליט שהיא יהודייה, כי ככה החליט, אני יודע מה, ליברמן וחבריו. שהם בעצמם לא שומרים אף מצווה כמעט. מה, הקדוש ברוך הוא ישתף פעולה עם הפשע הזה? מה? יגידו לו, לא, אנחנו החלטנו שהיא יהודייה. תשנה את התורה שלך בשבילה. מה זה אומר? זה שטויות, מה? זה שבן אדם מתעלם מהסכנות שיש לו, זה ישנה את המציאות? פעם היה, הרי יש כזה דבר שנקרא צום גדליה. זה יום אחרי ראש השנה. ראש השנה זה יומיים בכל העולם. לא רק בחוץ לארץ, גם בארץ. ביום השלישי, ג' בתשרי, תמיד נופל צום גדליה. מה זה הצום הזה? גדליה בן אחיקם היה מושל. הוא היה הנציג בין ישראל לגויים, בזמן שהיהודים היו צריכים לשלם להם מס כדי שלא יהרגו אותנו. שלמו מס, ניתן לכם לחיות בארץ. כל עוד אתם משלמים את המיסים. הוא היה אחראי שם. יום אחד אמרו לו, יש איזה אחד רשע, קוראים לו ישמעאל בן נתניה, שהוא רוצה להרוג אותך. אז הוא היה מה שנקרא צדיק. שלמה המלך אמר, אל תהיה צדיק הרבה. מה הכוונה? לכל דבר יש את הזמן שלו. לפעמים בן אדם מגזים בצדיקות שלו, מתוך שהוא רוצה להיות צדיק, מביא עלינו אסון. אתן לכם דוגמה. אז אמרו לו, הוא רוצה להרוג אותך. הוא מכין מזימה להרוג אותך. לא מקבל לשון הרע. מה זה לא מקבל לשון הרע? באו אנשים נאמנים, העידו לך שהבן אדם הזה מתכנן לבוא להרוג אותך. תנקוט פעולות הגנה לכל הפחות. הרי בתורה כתוב, הבא להורגך, השכם להרגו, להורגו. מה אתה עכשיו מחכה? בסוף בא, הרג אותו, ומפה התחיל כל החורבן. כי הוא היה נאמן, הגויים היו רגועים, כל עוד הוא היה בשלטון. ברגע שהרגו אותו, הכל התמוטט, ואז התחילו כל האסונות איתם. לכן עשו על זה יום צום. מה, כל צדיק שמת עושים יום צום? למה לא עשו צום ביום של פטירת רבי עקיבא? היהודי הכי גדול בהיסטוריה שחטו אותו עם הסריקות של ברזל ואין על זה יום צום ושרבי שמעון נפטר למה זה לא יום צום ושארי הקדוש נפטר למה זה לא יום צום חסר ימי צום אם אתה תרצה על כל יום שמישהו נפטר לעשות יום צום לא יהיה דקה לאכול כל השנה
אין יום שלא מת בו איזה צדיק יסוד עולם, כן? שנפטר, צריך להגיד, אסור להגיד מת על צדיקים. בכל אופן, אתם שומעים, דיאטה, דיאטה עד שמתים. בכל אופן, הנקודה היא שיש לפעמים מצב שבן אדם מרוב שרוצה להיות צדיק, נכשל בעבירות. מה, אני אתן לכם דוגמה. בשבוע שעבר דיברנו על פרשת פנחס. הרב חיים יוסף זוננפלד, הוא היה הרב הראשי של ירושלים. הוא היה המוהל של רב בן ציון אבא שאול, זצ"ל. תארו לכם איזה זכות היה, לא סתם יצא צדיק יסוד עולם. עכשיו, הרב בן ציון אבא שאול, שהיה לפני שבוע ההזכרה שלו, אז הוא בעצמו היה מוהל. הלך בעקבות המוהל שלו, כן? בכל אופן, שהרב הזה, רב חיים זוננפלד, היה אחראי שם בירושלים, היה הרב הראשי, הוא היה מה שנחשב קנאי. שאומרים קנאי, לא מתכוונים פנחס. אם הרב חיים זוננפלד היה הורג יהודי שבועל גויה, הוא היה נאשם על רצח, למרות כל צדיקותו. אם גדול הדור היום יבוא ויהרוג יהודי בזמן שבועל גויה, אין, גמרנו, הוא רוצח. איבד את הכשרות שלו. אפילו שהוא עשה את זה מתוך כאב להלכה ולהשם, אי אפשר להרוג אדם בזמן עבירה בלי בדין ועדים ומשפט וכו', כן? חוץ מיוצא מן הכלל, אם אתה ברמה של פנחס, וזה ראינו בכל העולם שהיה אחד. מי? פנחס, דרך אגב, חזר בגלגול של אליהו הנביא. פנחס זה אליהו. מה זה פנחס? אליהו, ככה ידעו, מקובל אצלנו, שאליהו הנביא, הוא גם היה קנאי להשם. שהוא גזר גזרה, 3 שנים לא ירדו גשמים בארץ. אנשים התייבשו, השתגעו. הוא אמר, לא ירד פה גשם. אנשים עבדו את הבעל, עבדו את העבודה זרה, בזמן אחאב ואיזבל. כי שמה כן היא. אז הוא ואיזבל, הוא רשע והיא מרשעת. איך שהיא הייתה רשעית, בסוף שלה, שהיא מתה, הכלבים אכלו אותה. אבל הכלבים לא אכלו את הידיים שלה. למה לא אכלו? בגלל שהיא הייתה יוצאת לשמח קלות. מוחד כפיים. מכירים את הסקנות, המחללות שבת, כולולולולו, עושות ככה ולוחות, ובינתיים מחללות שבת. אז מצווה הן עושות, הולכות לחתונה, צועקות, לוחמוחות כפיים. יש איזה אחד, הוא רצה להכניס את הילדים שלו לישיבה בבני ברק. מה יעשה מסכן? קראו לו, השם שלו, שם מרוקאי. לא רוצה להגיד איזה, כי אנשים מיד ידעו על מי אני מדבר בבני ברק. אבל היה לו שם מרוקאי. והרבה מרוקאים דומים לאשכנזים, עיניים כחולות, אור בעיר. אז הוא, כל פעם שנתקשר לישיבה, שמרו שם ספרדי, לא רצו לקבל. צערנו הרב, גם הדברים האלה עדיין קיימים היום בעולם. צערנו הרב. ומי שחושב שיש גזענות רק בצד האשכנזי, זה לא נכון. יש גזענות בשני הצדדים. אני לא יכול להגיד איפה יש יותר, זה רק השם יודע, אבל אני אומר לכם מידיעה ברורה, יש גזענות בכל העדות, לצערי הרב. יש כאלה שהם גזענים, יש כאלה שהם לא גזענים. והמסכן הזה עכשיו, שהוא בעל תשובה, לא מספיק ספרדי, גם בעל תשובה. גם בעל תשובה מקפחים אותו היום בעולם. לא כל כך כבוד היום להיות בעל תשובה, לצערנו הרב. אז לא, כל מקום שהוא רוצה להכניס את הילדים שלו, אומרים לו אין מקום. בסוף אמר לשכן שלו, לחבר שלו, איזה אחד עם שם אשכנזי, תתקשר אתה, הכניסו אותו לישיבה. תוך שנייה אמרו, תבוא, תמלא ניירות. אמר, או, אין מקום, אני אראה לכם מה זה אין מקום. הלך למשרד הפנים, החליף את השם שלו לשם אשכנזי. הוסיף כמה אותיות בסוף, נהיה משהו אימן בסוף. נגיד, דוגמה, לדוגמה, אני נותן דוגמה כמו ברוורמן או רוזנמן, אתה יודע, יש הרבה שמות שנגמרים במן, הוסיף מן לשם שלו, נהיה אשכנזי. אחרי כמה ימים הוא מטלפן, שלום, אני רוצה להכניס את הילדים לשבעה, מה שמך? קוראים לי כך וכך, אין בעיה, תבוא מחר ב9, מילת הניירות, הכניס את הילדים. עכשיו למזלו, עיניים כחולות, נראה אשכנזי, אז לא חשדו בכלום. אבל אתם יודעים, יש כלל בחיים. סוף השקר תמיד להתגלות, האמת חייבת להתגלות, זה רק עניין של זמן. מזה חז"ל אומרים שקר עומד על רגל אחת, שין עומד על רגל אחת, על שפיץ, קוף עומד על רגל אחת, רש עומדת על רגל אחת, אמת עומדת על שתי רגליים, א' שתי רגליים, מת שתי מם שתי רגליים, ת' שני רגליים. במילא, אז עכשיו מה שקרה פה,
שנה אחרי שהילדים שלו נכנסו לישיבות, ילדים צדיקים, טובים, נולד לו בן. אז באו כל הרבז בישיבה בשכונה שם, בבני ברק, לברית. רק מה, הוא שכח שיש לו סבתא מרוקאית. עכשיו אתם צריכים להפעיל את הדמיון שלכם מה קרה שם. איך שאמרו אבי הבן וזה, פתאום האשכנזים שומעים, כולו לא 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 לא. כולם מסתכלים, מה זה השופרות האלה, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? אז ההוא מסכן, לא ידע איפה להתחבד. הוא לא מתבייש שהוא ספרדי, רק מתבייש על השקר. אבל הם העלימו עין, אמרו, טוב, לא אכלנו אותה איתו. לפחות הוא יצא בן תורה והילדים טובים, פחדו אולי. בקיצור, זה העניין, כן? נחזור לעניין. אז הרב חיים זוננפל, הוא היה קנאי להשם. אז פעם אחת באו אליו קבוצה של אנשים חשובים מחוץ לארץ. הוא נפטר בשנת 1932 למניינם. מדברים אתכם כמעט לפני 100 שנה, כן? רוב ימיו, גדול הדור, הרב הראשי, גר בדירה צנועה בחצר בתי מחסה. יש שכונה, לא יודע אם היא עוד קיימת היום בירושלים, זה נקרא בתי מחסה, בירושלים העתיקה, במרכז הרובע היהודי. היום, דירה הכי משוקמקת והכי קטנה ברובע היהודי זה מיליון דולר ומעלה. אם לא שניים, שלוש וארבע, כן? פעם זה היה שכונות עוני, מה היה שם? ערבים הכל מסביב, לא היה כלום, מה? אז ממילא הוא היה גר שם בצינה, והיה ידוע בעם ישראל שהוא קנאי מופלג, ונלחם בכל אלה שירדו מן הדרך, רפורמים, קונסרבטיבים, חללי שבת, חילונים, מודרניים, כל מה שסטה מהאמת של התורה וההלכה, הוא היה נלחם וצועק וכו'. אז באו אליו קבוצה של אנשים חשובים, אמרו לו, כבוד הרב, רבנו מוכיח בלא הפוגה רבים מאחינו בני ישראל. כל הזמן אתה מוסר, הוכחות. איך אומרים? תן אוויר. הרי לא דרכם של הצדיקים היא להמליץ טוב על ישראל. צדיקים לא רק מדברים על השלילי בעם ישראל, תשפרו, תפסיקו לחלל, תפסיקו לפשוע, תפסיקו לגנוב, תפסיקו... יש גם דברים טובים. יש ידוע הרי הצדיק רב לוי יצחק מברדיצ'וב, זכותו יגן עלינו, הוא היה רב חשוב מאוד, והוא ידוע בתור אחד, זקן המצוות, הוא ידוע בתור אחד שהיה תמיד אומר דברים בעד יהודים. מה הפירוש? עכשיו ראו, הלכו איתו ברחו, הוא תמיד דיבר חיובי. אמר כף זכות. ראה עכשיו, ראו איזה כלב מת ברחוב, אומרים, אוח, איזה נבלה מגעילה. אמר, תראה איזה שיניים לבנות. ככה הוא היה רוצה להרגיל את התלמידים שלו, תתמקדו בחיובי. כתוב בגמרא, ישראל הרשעים ביותר מלאים מצוות כרימון. מקובל שרוב הרימונים יש להם 613 גרעינים. ככה מקובל. אני מכיר כמה שניסו לספור וטוענים שזה לא יצא בדיוק 613. זה היה מורכב. בכל אופן, זה לא הלכה למשה מסיני, לא לדאוג. זה היה מורכב. אולי הרכיבו את זה, לא יודע. טוב, בכל אופן, שומעים? אז הנקודה היא שאפילו האדם שהכי רחוק מהתורה, עדיין הוא שומר פה ושם מצוות, יש לו מזוזה, עשה ברית מילה לילד שלו, כל מיני, עושים קצת דברים, לא? קידוש ביום שישי. כן, אז זה לא תמיד מצווה, קידוש ביום שישי. אם עושים קידוש עם טלוויזיה ונוסעים באוטו, זה לא מצווה. כי זה עושים צחוק מהשבת. זה קיטור. זה עושים ביזיון לשבת. זה כמו אדם שעומד מול שופט בבית משפט, אומר לו, אני מכבד אתכם, אתם שופטים צדיקים, אתם ישרים, אני מכבד את החוקה, מוציא את הנעל ומעיף לשופט על הראש. והחבר שלו מלכתחילה אמר, אני לא מקבל אתכם כשופטים, אני בז לכם, אני לא מכיר במערכת המשפט המושחתת שלכם, אני הולך רק בחוקי האל. את מי השופט יעניש יותר? זה שנתן לו מחמאות והעיף עליו את הנעל, או השני שאמר אני בז לכם והעיף עליו את הנעל? זה שנתן מחמאות. זה בדיוק אחד שמדליק נרות ועושה קידוש, ואחרי דקה מחלל שבת. מה, אתה עושה ממני צחוק? מה זה חידוש? מה זה הדלקת נרות? הרי אני מקבל על עצמי את קדושת השבת.
ואחרי דקה אתה עושה לי הפוך בפנים, מה אתה צוחק עליי? על זה נאמר, אל תעשה הצגות. או שאתה רוצה להיות שומר שבת ותשמור. עכשיו, אם בן אדם רק מתחיל לשמוע שיעורים, קיבל דיסק, לאט לאט מתחיל לקבל הבנה שצריכים להפך לשומרי שבת. אז אם האדם הוא ככה, אז נכון להיות שבשבועות הראשונים הוא רק יעשה קידוש עדיין, אבל עוד לא מקבל את הטלוויזיה, שעדיין אולי הוא עדיין נוסע לבית הכנסת במכונית, הוא עוד לא מבין מה חומרת הדברים, אז הוא לפחות מראה סימני השתפרות. אז גם מדליק נרות או מדליקה נרות, זאת אומרת, יש כאן התקדמות. כל עוד ההתקדמות נמשכת כל שבוע יותר ויותר ויותר, מעלימים עין מזה שבעצם הוא עושה צחוק מן השבת, עושה קידוש ואחרי דקה מדליק טלוויזיה או שנוסע במכונית, כן? אבל כיוון שרואים שהוא בתהליך של עלייה, מעלימים עין. לא כל דבר מהירים, צריך חוכמה. כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. אם אתה בחברת ליצים, ליצנים, שאוהבים לעשות בדיחות וצוחקים על הדת ועל הרבנים, ובא איזה תלמיד חכם הדוק, ועכשיו הוא נקלע לאיזה אירוע משפחתי עם כמה ליצנים, שאתה רואה עליהם שמחפשים חומר לבדיחות, מה עכשיו תיתן להם שיעור? הרי הם יעשו ממך צחוק, שתוק, אל תגיד להם כלום. תן להם שיובדו באבונם, עליהם נאמר, על עיתנו לרשע וימות. יש פסוק כזה. אם אתה רואה אדם כזה לץ רשע שעושה צחוק מהשם ומהדת, עד רבה, תן לו שיוכל את האבונות שלו שהוא עושה, כדי שבזה הקדוש ברוך הוא ישמיד אותו לנצח. למה? זה מה שמגיע לו. ואל תתייפה, ומספיק כבר עם כל הפוליטיקאים בגרוש, וכל היפי נפש שבאים לרשעים ומספרים להם כמה הם צדיקים ואיזה גדולים הם, על זה שהם רשמו פה ושם איזה צ'ק. מספיק עם זה. ותכף על זה אני רוצה גם לחדד את הנקודה. באו קבוצה לרב חיים יוסף זוננפלד ואמרו לו, כבוד הרב, תלמד זכות. יש כאלה שחושבים שהרב לוי יצחק מברדיצ'וב, שהיה מלמד זכות, אז ממילא הוא לא היה אומר מוסר. שטויות. תקראו בספרים שלו, תקראו, תשמעו עליו מה שמספרים על הדרשות שלו. כל הדרשות שלו היה בכי ומוסר קשה. רק מה, שכבר ראה חוטא, אז הוא לימד עליו מוסר. אבל שהיה אחד על אחד עם החוטא בחדר, קרא אותו בבחיות ובתחנונים. מה, חפץ חיים? מה, הוא לא היה, יש יותר צדיק מהחפץ חיים? יש אדם שנזהר בכבוד הזולת יותר מהחפץ חיים? יש אדם שכתב ספר מתחילתו ועד סופו כל הלכות לשון הרע, הוצאת שם רע וכו', וכף זכות וכל חפץ חיים, זה כמו תנא בשמיים. כשהיה דיבוק בזמן החפץ חיים, רק הזכירו את השם שלו, הדיבוק שנכנס בילדה בת 12, התחיל לראות מפחד. שאל אותו רב אלחנן וסרמן, השם יקום דמו, נרצח בשואה, ותלמידיו, מה החפץ חיים הרב שלנו נחשב בשמיים? אמרו לו, כמו תנא, הוא נחשב. כמו שהיה תנאים בדורם. אז אמרו, על מה הוא נחשב? על מה הדבר שמייחד אותו? על זה שהוא בעל מידות? על זה שהוא כתב את ספר הלכות לשון הרע? על זה שהוא פירש את המשנה ברורה? על מה הוא נחשב? על מה היה נחשב? מכל המעלות שלו. על מה החשיבו אותו הכי הרבה? שמר על המשהו. על העמל התורה שלו, ממית את עצמו על התורה, הכל היה לו חוץ מזה, אבל על זה, על והחפץ חיים, תראו כמה מהדרשות שלו, לא תאמינו. חפץ חיים פעם עשה כנס, אסף את כל רבני רדין, אז היו באים עם עגלה וסוס, במקרה הטוב חלק היו באים ברכבת, אבל זהו, זה מה שהיה, לא היה מכוניות כמו היום. לפני 100 שנה מדובר, אמר להם, רבותיי, אני כינסתי את כולכם לבוא עד לכאן כדי לומר לכם דבר אחד. ראיתי את זה באחד הספרים שמצטטים מדבריו של החפץ חיים בכנס המפורסם הזה. שמה כתוב שהחפץ חיים אמר, בדורות הקודמים כל הדרשנים דיברו בנושא אחד, גן עדן וגיהנום, שכר ועונש. והיום בדורנו הדרשנים פסקו לדבר בשיטה הזאת, ומדברים כל מיני דברים
ולא רק שאינם מועילים לעם ישראל כלל, אלא מזיקים מאוד לנשמתו של עם ישראל. אני קורא לכולכם לחזור לדרך אבותינו ולדבר מוסר קשה בכל הדרשות, שכר ועונש. תשמור שבת, חיי נצח במדרגה הכי גבוהה. תחלל שבת, אתה גוי גמור, אין לך חלק לעולם הבא, והנפש שלך תיקרד בלי שום רחמים. ואם אתה מחפש רבנים שיסברו לך את האוזן, יספרו לך צ'יזבטים, בסוף תראה מי צדק. התורה או אלה שסיפרו לך בלופים. אל תהיה משוחד על ידי מחמאות של אנשים. אין להם על מה לסמוך. אין. אין לאף אחד, לא רב ולא דתי ולא אף אחד אחר, אין לו על מה לסמוך בזה שהוא בא לחילונים חלל שבת ואומר לו אל תדאג, אתה צדיק. אין כזה דבר. גם אם יש חילוני תינוק שנשבע שגדל בזה קיבוץ או בסיביר ובחיים שלו לא שמע כלום, היום בדור שלנו כל מי שחי אין יום שלא שומע דברי תורה. בעיתון, באינטרנט, בחדשות, בכנסת דורשים, נותנים נאומים על דברי תורה. שכנים בכל בניין יש חדתיים, בית כנסת בכל פינה, חרדים בכל פינה בארץ, מלחמות בין חילונים לחרדים בכל עיר ועיר. למה אתה לא בא לשאול? כל סרטון שני ביוטיוב זה איזה רב או דרשן. אפילו אתה בא היום, אנשים, אחד אמר לי, אני באתי לראות משהו שאני לא נעים לי להגיד לך מה, ככה אמר לי. פתאום ראיתי בצד, הרב יוסף מזרחי אימות עם כומר. הסתקרנתי. אמרתי, מה זה אימות עם כומר? לחצתי, התחלתי לשמוע, אני רואה תרגום לעברית. עוד דקה, עוד דקה, לאט לאט נמשכתי. אחרי זה לחצתי, נכנסתי אצלך באתר, התחלתי לשמוע, פתאום שמעתי הרצאה על שבת, התחלתי לחזור בתשובה. מה רואים מכאן? אפילו בן אדם שבא לדברים מתואבים באינטרנט, הקדוש ברוך הוא מגלגל שלכל אחד ואחד יהיה מספיק צ'אנסים, ויש אנשים שומעים ומתעלמים. חוזר לסדר היום. אם האדם כל חייו לא שמע שום תורה, לא ראה שום ספר, לא היה בישיבה, אין לו קרובים דתיים, אין לו שכנים דתיים, לא מכיר שום דבר מעולם הדת, אז יש פה נקודה, אולי באמת האדם הזה הוא נקרא תינוק שנשבע, אולי, או שגדל בסיביר, או לא יודע מה. אבל אנשים סתם זורקים, כל אחד שני, אל תדאג, הוא תינוק שנשבע, זה לא כך פשוט, מאיפה אתה יודע? אולי הוא לא תינוק שנשבע והוא יאבד את הכל, מה אתה סתם זורק לו מחמאות שווא? מה אתה זורק לו דבר? אתה יכול לגרום לאובדן נצחי של הבן אדם הזה, מה? רופא שייתן תרופה שהיא 50% חיים, 50% מוות, זה רופא? מאיפה אתה יודע? גדולי הפוסקים במאה השנה האחרונות התחבטו חזק בקושייה הזאת. וואו, עובדה שהרב עובדיה יוסף לא פוסק ככה להלכה שכל חילוני הוא תינוק שנשבע, מה פתאום? גם הרב בן ציון אבא שאול, גם הרב אלישיב. נכון שהחזון איש סבר שיש ביניהם והרבי מלובביץ' ועוד כמה, אבל הרוב המכריע לא סובר שהם תינוקות שנשבו. תהיינו בסוגיה, תראו. הרוב סוברים שהחילונים של היום הם לא תינוקות שנשבו, הם סתם עוברים עבירות לתאבון, מתוך תאבות. אפילו שהם יודעים יש קדוש ברוך הוא והתורה היא אמת, או שהם סוברים שחלק מהתורה אמת, אין להם שום פחד. למה? התאווה מתגברת עליהם. אז רק תשמעו טוב מה הוא ענה להם, רב חיים זוננפלד. הוא ענה להם ככה. אמרו לו, כבוד הרב, למה אתה לא מלמד עליהם זכות? אמר להם, נעץ הרב הירושלמי שני עיניו החכמות בפני השואל ואמר, האמינו לי מוריי ורבותיי, כל יום אני אומר תהילים ומתחנן לפני השם יתברך בעד כל ישראל, אפילו הגרועים שבהם. אני מתחנן על כל אחד ואחד שיתרחקו מסיבות שונות מדרך אבותינו. זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אבל כשאני פונה לבני אדם חוטאים ופושעים, חייב אני להוכיחם ולייסרם בדברים קשים וחריפים. שומעים? כדי שיחזרו למוטב מבעוד מועד, לפני שיהיה מאוחר, לפני שיחרו את הרכבת. ולפחות, אם אני לא מצליח, לפחות להחזיר אותם בתשובה, לפחות שימנעו מלהפיל ברשתם הפרוסה אנשים אחרים. יש שני עניינים כאן. עניין אחד, להחזיר אותו עצמו בתשובה. אבל אם הוא בעל תאוות וימשיך לעשות עבירות, לכל הפחות אולי תגרום שיפסיק באינטרנט להחתיא אנשים תמימים. שיפסיק לשכנע אחרים לעשות עבירות.
שיפסיק לדבר נגד הדת. אז עכשיו אנשים אומרים לי, תשמע, אני ברוך השם, אתה ועוד אחרים שיודעים לדבר, להחזיר בתשובה, אז אתם רואים הצלחות. אבל אני, כל מי שדיברתי איתו עד היום, אחד לא חזר בתשובה. להפך, עשו מני צחוק, שום דבר לא. לא ראיתי שהצלחתי. אז עד מתי אני אדבר עם חילונים? אני מדבר עם הבן דוד שלי, צוחק עליי. מדבר עם דוד שלי, צוחק עליי. מדבר עם השכן, מעביר נושא. מדבר עם זה, מדבר עם... אף אחד לא מתייחס אליי בכלל. אז מה, מה אני, עד מתי אני אדבר? לפעמים אחד הסיבות שלא מתייחסים לחרדים זה בגלל איך שהם נראים. אם חרדי בא עם כובע שחור וזקן, חילוני, מבחינה פסיכולוגית, ברוב המקרים כבר פיתח נגדו אנטי. לפני שדיבר בכלל. לפני שהתברר לו שהיהודי הזה הוא מתנדב של זקה והולך בחינם, אוסף חלקי גופות וקובר מתים בחינם ותורם למסכנים ואני יודע מה, עושה כל כך הרבה דברים יפים. איך שראה אותו חרדי נראה ככה מרוב ששטפו לו את המוח בתקשורת המתונפת הזאת, כל כך הרבה הוא שמע אנטי על חרדים, אז ממילא הוא רק רואה חרדי, הוא מפתח כלפיו סלידה לצערנו הרב. זו המציאות, האמת כואבת, אין מה לעשות. אני כאן שלומר את האמת. וכבר אמרו לי את זה המון אנשים. אמרו לי, אתה יודע מה? דתי כמוך לא אכפת לי להיות. אמרתי לו, מה זאת אומרת דתי כמוך? נורמלי. מה אני נורמלי? למה הוא לא נורמלי ואני כן? באותו סמינר, אני ומרצה אחר. רק למרצה הוא יש זקן ארוך. צדיק יסוד עולם, ישר, נחמד, אוהב חילונים, מוסר נפש עבורם. אבל הוא יש לו זקן ארוך ולי אין זקן ארוך. כבר הוא שפט אותי שאני איזה נורמלי וצדיק, והוא מסכן, רשע ומפחיד. הנה לך דוגמה איך הראש של האנשים האלה עובד. נורא והיום מה שהולך פה היום. אז זה דוגמה אחת. אז לפעמים אתה מדבר, אתה יכול להיות פה מפיק מרגליות, איך שהוא ראה אותך הוא כבר לא רוצה לפתח איתך שום שיחה. רק הוא חושב איך אני מתפטר ממנו. ככה הוא חושב בראש שלו, איך אני מתפטר מהעלוקה הזאת. אני אומר לך, זה ככה עובד היום. לא אצל כולם. יש כאלה, יש להם קרובי משפחה. הם יודעים שלא כל חרדי, המראה שלו לפעמים מפחיד יותר משהו. להפך, הוא חברמן, ואתה תהנה מכל דקה שיחה איתו. דברי תורה, דברים ברומו של עולם. אבל יש אנשים כבר שפטו אותך לפני שדיברת. אם אתה מדבר עם אנשים ואתה רואה שאף אחד מהם לא חזר בתשובה, אז מה, למה לך להמשיך? נכשלתי 20 פעם, עזוב אותי. התשובה היא לא נכון. לא נכון. על כל אדם צריכים 100 פעמים לדבר איתו. כל עוד לא עיקה אותך, כל עוד לא ביזה אותך ועשה ממך צחוק, 100 פעמים אתה חייב לנסות איתו. 100 פעמים, עד 100 פעמים. על כל אדם. אז אם יש לך 20 מכרים, הוכח תוכיח את עמיתך, זה שכנים, חברים, משפחה, בני דודים, אחים, זה וכו'. אנשים בעבודה, אז יש לך כבר 50 איש ברשימה, יש לך בדף פייסבוק שלך 200-300 חברים שמכבדים אותך ואוהבים אותך וכו', אז ממילא יש לך כבר רשימה, כל אחד 100 פעמים, זה כבר אלפי פעמים של הוכחות, תוכחות, אז אתה לא פטור, זה א', אז בכל זאת, אבל בכל זאת זה מתסכל, מה? מי שרואה הצלחה בעבודתו מקבל אנרגיה חדשה כל פעם מחדש, מי שלא רואה 1-20 שנה מדבר לא יחזיר אחד בתשובה, הוא מתייאש, מה? מה אני עושה? אני עורק את החיים שלי סתם לריק. יש כאן דבר שהמון לא יודעים אותו. המון לא יודעים אותו. אני אומר לכם, זה חידוש. זה צחוק להגיד שזה חידוש, אבל זה חידוש. מה? אם אתה מדבר עם חילוני או עם כל האדם שירד מן הדרך ואינו שומר מצוות, והוכחת לו שהתורה אמת ומסרת עליו נפש, דיברת איתו חצי שעה, שעה, שעתיים, נתת לו דיסק, שניים, שלוש, ונשאר חילוני, אתה חושב שהפסדת? קודם כל, על הזמן שהיית איתו, אתה מקבל שכר ענק בשמיים. יותר מלהניח תפילין, ויותר מלהתעטף בציצית, ויותר מלהתפלל כל היום. יש כאן דבר ענק בעיני השם, על הניסיון עצמו. אפילו לא הצלחת, כי בעולם שלנו מקבלים שכר רק על הצלחות. תיקנת את המכונית, משלמים לך. לא תיקנת, עבדת שבוע, לא משלמים לך, או תובעים אותך על רשלנות. בעולם של השם זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא משלם לך שכר על המאמץ. בעצם זה שורה שאכפת לך היה מאוד מהחילוני הזה להחזיר אותו בתשובה, להציל את נשמתו, כבר יש לך שכר ענק בשמיים גם אם הוא לא יחזור. אז מה אתה מפסיד?
כל הזיעה שאתה שופך על המעמד שלך בשמירת המצוות לא ישווה לניסיון הזה. זה א', אבל הנה בא הדובדובן שבקצפת. מהו? יש כלל. כל אדם, כל יהודי נולד עם חלק לעולם הבא, נולד עם כרטיס, נולד עם כרטיס להופעה. אבל מאחורי הכרטיס כתוב תנאים. חייבים לבוא לבוש בהתאם, נעליים מתאימות, אסור סיגריות, אסור ככה, אסור להכניס טלפונים. יש תנאים בכרטיס. אז עכשיו שמה טוב. בן אדם עכשיו בא עם חבר שלו להופעה, חבר שלו אין לו כרטיס, ולאדם יש כרטיס, אבל זה שיש לו כרטיס לא בא לבוש בהתאם. והשני שאין לו כרטיס, שמח לו, אולי הוא ישיג כרטיס בקופה, הוא בא לבוש בהתאם. ועכשיו לא מכניסים את זה עם הכרטיס. אין, אתה לא יכול להיכנס, אתה שרוף. טוב, תנו לי ללכת להחליף בגדים, אתה ביישת אותנו, באת לבוש ככה כמו לא יודע מה, אנחנו לא מכניסים אותך. מה הוא יעשה בכרטיס? ייתן אותו לחבר שלו, לאחיו, לדוד שלו. כך אתה, לפחות תשתמש בזה, נכון? פה זה בהתנדבות. אצל השם זה בכפייה. מה הפירוש? אתה דיברת איתו, הוא לא חזר בתשובה? מה יהיה עם החלק שלו? הרי אין לו עולם הבא. עובר אליך. עכשיו תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. יש אדם קנה מדליון של מונית. קנה אותה 50 אלף דולר. עברו השנים פה בניו יורק, זה נהיה שווה 600 אלף דולר. עכשיו, מה אוכל את הלב שלו? איי, איזה טמבל אני. היה לי הזדמנות לקנות 20 מוניות, 50 אלף דולר כל אחת. איך לא קניתי 20 מדליונים, היה לי היום מיליוני דולרים, הייתי יושב רק מהשכר של השכר שסוחרים ממני את המדליון, הייתי מיליונר. אותו דבר כאן. עכשיו הוא, יש לו את המדליון הזה, שזה כרטיס לעולם הבא, אבל כיוון שהוא לא עמד בתנאים, לוקחים את זה ממנו, למי נותנים את זה? לך. עכשיו יש לך מדליון אחד, מונית אחת עובדת בשבילך. שני מדליונים, מונית שנייה כבר מכניסה. שלישית, דיברת עם 1,000 חבר'ה, פרסמת אצלך בפייסבוק רבנים, דרשנים טובים שמקרבים ומעוררים לעשות תשובה. כתבת זה, פרסמת כל מיני כתבות, דיברת פנים בפנים, אף אחד מהחברים שלך לא חזר בתשובה. מה הפסדת? 1,000 מדליונים נכנסו לך לחשבון. איך שלא יהיה, אתה רק מרוויח. יש לך עסקה יותר טובה מזאת? אבל אם חזרו זה איבן בעד. תאר לך שאתה סוכן מחירות בנדלן ותפקידך למכור דירות לאנשים. תאר לך שהיה מציאות כזאת שכל פגישה שאתה הולך אליה, או שאתה מוכר את הבית ואז, או שאתה מזכיר את הבית ואז השכר דירה נכנס אליך לנצח, כל חודש אתה מקבל עמלה, או שמכרת את הבית וקיבלת סכום כסף. ואם לא מכרת, אתה גם כן מקבל. תאר לך איזה חיים יפים היו לסוכנים. לא משנה מי שאתה פוגש, מכרת, הזכרת, לא מכרת, משלמים לך. איזה יופי, אתה בא בלי דאגו, מה אכפת לי אני? אני מראה את הדירה, לקחו, הרווחתי. לא לקחו, גם הרווחתי. אמנם טיפה פחות, אבל הרווחתי. אז ככה זה עובד, לכן אסור לעולם להרפות. גם 20 פעם שם לך צחוק, אל תדאג, אתה פתאום תראה שזה ישפיע. מחר הוא יהיה חולה, מחרותיים תהיה לו תאונה, במי אתה חושב הוא ייזכר? בחרר שלו שקדח לו במוח, שבת, תפילין, זה וזה, פתאום זה יבוא לו לראש. פתאום עכשיו הוא בא ומוכן. הוא פתאום מוכן. יש את המעשה הידוע שבזמנו היה אחד הדרשנים, שכבר נפטר מן העולם, הוא סיפר מעשה שבאחד הדרשות אמר לו איזה אחד, כבוד הרב, אמר לו, אתה תחזור בתשובה אתה. אמר לו, כבוד הרב, על גופתי המתה. אני בכלל לא בכיוון. אתה יודע מה? כשיגדל לי שערות פה ביד, אני אחזור בתשובה. הוא אמר לו, הרב, אמר לו, אמן. אמר לו, אמן. אם צריך שיגדל לך פה שערות בכף היד כדי שתחזור בתשובה, שווה לי. אמר אמן. טוב, עברו כמה שנים, ישב הרב בלשכתו בישיבה שלו בירושלים. יום אחד נכנס אדם, זקן, כיפה, כובע. כבוד הרב, שלום. כן, שלום, אפשר לעזור לך? אתה זוכר אותי? לא. אני הייתי בהרצאה שלך לפני כך וכך שנים.
ודיברנו וזה וזה, ואתה אמרת לי, אתה תחזור בתשובה, ואני צחקתי לך בפנים ליד כולה, ואמרת לך, אם יצמח לי שערות בכף היד, אז אני אחזור בתשובה. הוא אומר, לא, בטח. אז מה, חזרת בתשובה? אז צדקתי, אומר לו. הוא אומר לו, אתה יודע למה חזרתי בתשובה? הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, תסתכל בעצמך. מראה לו את כף היד, מראה לו פה שערות. אתם שמעתם שפעם אדם בעולם צמחו לו שערות בכף היד? אף פעם לא קרה, נכון? אין, לא לבנים, לא שחורים, אף זכר, נקבה, ילד, אף אחד לא, אין לו שערות פה. אין לו שערות. חכו, חכו. הרב הזה כבר נפטר לפני 15-16 שנה, אז הסיפור הזה היה לפחות לפני 20 שנה, כן? בכל אופן, שמעו טוב. אז הוא אמר לו, איך זה יכול להיות? הרב בעצמו התפלא, איך זה יכול להיות שגדל לך שערות? אמר לו, אני נסעתי ביפו, יש איזה רחוב, באוטובוס ממול, היד שלי הייתה מחוץ לחלון, והאוטובוס התקרב אליי, והיד שלי נמחצה בין האוטו שלי לזה, וקילף לי את האור של היד. קילף לי את כל האור. הכל מבפנים היה ורידים, דם. לקחו אותי מהר לבית חולים, הוציאו לי חתיכה מהישבן, ותפרו לי את זה כאן, ומתחו משהו בישבן שהיה אקסטרה, ועכשיו, מאז ששמו לי את החתיכת אור הזאת, גודל לי פה שערות, הוא אומר לו. יש לי כמה שערות כאן, אומר. הוא אומר, מאז אני נזכרתי איך אמרתי שטות כזאת, ואתה אמרת אמן, אני הבנתי שזה מסר משמיים. יש כאלה גם עם מסר כזה, גם עם השם מדבר איתם, צועק לו, איציק, תתעורר, אני אביך שבשמיים. עזוב, לא בא לי עליך עכשיו, אין לי זמן. יש משחק של ביתר. כן? חכה, נראה אם יהיה גול, אז אני אתפנה אליך, השם. וואו, איך הוא צועק. לא, ראיתם שאנשים צועקים בכותל, השם מלך, השם מלך, שופרות, בסליחות. רגע לפני שחורצים את הדין, ראש השנה, כיפור, אנשים לא צורכים כמו האוהדים האלה באצטדיון. איך הם בוכים, צורכים, קופצים על הגדר. השם ירחם. טוב, נסיים בדבר אחד, שמעו טוב. הוא אמר להם, תשמעו טוב, מי שאוהב את עם ישראל ורוצה ללמד עליהם זכות, חייב להקות בהם במוסר חזק מכל הלב. דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. מי שנותן להם מחמאות, קובר אותם, מכניס אותם לשעננות. עכשיו אני אתן לכם, נסיים בדבר אחד. יש מאמר ידוע שקוראים אותו ככה. עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס. זמרי זה זה שהלך עם הגויה שפנחס הרג אותו. ראש שבט שמעון. מה הגדלות של פנחס? תאר לך היום רב גדול, רב של קהילה, רב חשוב גדול. איזה רב ראשי באיזה עיר, לא יודע מה. שרואה עכשיו אחד מחברי הכנסת החזקים ביותר, ראש שבט שמעון, פוליטיקאי רציני, שבט שלם תחת שלטונו, מלך של שבט. יש 12 שבטים ומשה מעליהם. זאת אומרת, זה כמו ראש הממשלה והסגנים שלו, השרים. שר בממשלה מביא נסיכה משוודיה, או מצרפת, לא יודע ממונקו, לא יודע מאיפה, איזו נסיכה מפורסמת בתקשורת, מכניס אותו אליו לדירה, והרב הזה נכנס, בום, שובר את הדלת, ומוציא את שניהם על שיפוד. תארו לכם מה יקרה בפייסבוק אחרי 5 דקות. רוצח, חרדי מלוכלך, צריכים לתלות אותו, לעשות פרעות בחרדים, סכנה. מי זה הרב הזה? איזה רוצה, אנשים שמוסרים נפש לעשות טוב לעם ישראל מקללים אותה. אחד כזה ישחטו אותו ואת הילדים שלו מסכן. אז קודם כל, זה הסיבה שהרבה פוחדים לדבר היום. שמע, אני רב ראשי, אני זה, יש לי הרבה מה להפסיד. מה, באת לקבל תפקיד בעולם? תפקידך לעזור לעם ישראל. מה זה התפקידים האלה, הפוליטיקה הזו? אבל זה ניסיון, אין מה לעשות. הרבה לא עומדים בניסיון הזה. עכשיו יבואו ויגידו לך, השם אמר, הבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. בזמן שהוא בועל גויה, ואתה קנאי להשם, אתה הולך הורג אותו, לא רק שזה לא רצח, זה הנני נותן לו את בריתי שלום, השיב את חמתי מעל בני ישראל. לא דבר של מה בכך. אבל מה יגידו העם? יהיה לי מיליון שונאים.
יגידו, הרקת שר, קצין לשעבר בצהל, הרקת קצין. מה, בגלל שהוא הלך עם קריסטין, הרקת אותו? מה הולך פה? העם הזדעזע, השחטו אותו. אז לא היה פייסבוק, והרבה כעסו על פנחס, מה חשבת? אלה מבני שבט שמעון, מה, הם אהבו שהוא אהב את ראש המשפחה שלהם? ודאי שהיה להם תלונות נגדו. אבל מה אתה רואה? הוא לא חשב לרגע מה יגידו עליי. זו המחלה של הדור הזה, של כל המנהיגים והרבנים וכולנו. אין אחד שפטור מהמחלה הזאת, אין. מה יגידו עליי? מה יצא לי מזה? אני ארוס לעצמי את השם. ומה עם ציוויים של הקדוש ברוך הוא שאתה מתעלם מהם? שמע, עת לעשות להשם הפרו תורתך, אין ברירה. חייבים להתעלם. לפעמים כן, לפעמים לא, חביבי. ואם מתעלמים מציוויים ברורים של השם, אתה נושא בסוף בתוצאות, מה אתה חושב? אז תשמעו טוב. מאיפה למדנו את המשפט הזה, עושה מעשה זמרי ומבקש שכר פנחס? התשובה, מסכת סוטה חף ב', הגמרא אומרת, אמר ינאי המלך לאשתו. אל תתייראי מן הפרושים. פרושים זה הכוונה הצדיקים. אלה שיושבים בישיבות, לומדים, לא מעורבים בעולם הזה, לא כלום. רק רוצים תורה ותפילה וקדושה וכו'. טוב, זה פרושים. פרוש מן העם. אומר ככה, אל תתייראי מן הפרושים, ולא ממי שאינו פרוש. הכוונה הרשעים. אלה הרשעים, הוא מדבר. אל תתייראי מן הפרושים, ולא מאלה שהם... לא שומרים מצוות, אז לא היה מחללי שבת, ככה כמו היום. אז מי שהיה רשע, זה רק אחד שתפסו אותו כמה פעמים, עושה עבירה פה ושם, אז כבר הוציאו לו שם רע. אבל לא היה ממש ככה בזלזול, כמו גוי גמור, זה היה נדיר מאוד למצוא אז, כן? אז לכן הוא אומר, פרושים אלה שהם בתורה ואלה שהם ברחוב. טוב, אז ממי צריך לפחד? אז מצד אחד תגיד, אולי כדאי לפחד מהבינונים, מי שחצי דתי. חצי דתי זה לפעמים יותר מסוכן מחילוני. איך יכול להיות חצי דתי יותר מסוכן מחילוני שלא שומר כלום? או חצי דתי עוד שומר משהו? בסדר, הוא לא מקפיד על הכל, אבל הוא שומר פה שבת, שומר תפילין, מניח תפילין, אוכל כשר, עושה כמה דברים, לא? נותן צדקה, לפעמים קורא תהילים, מתפלל בבית כנסת לפעמים, לפעמים בבית, אבל מתפלל לפחות. מה, אני אסביר לכם מה הבעיה. כשאתה לוקח את הילדים שלך למקום שכולם רשעים כמו סדום, עברת משם והילדים ראו אותם, אין לך בעיה, אתה אומר לבנים שלך, לבנות שלך, תראו מה, איך בן אדם מדרדר לשפל בלי תורה, תראו אותם איך הם לבושים, תראו אותם איך הם מדברים, תראו איך הם מקללים, תראו איך התספורות שלהם, תראו כל הגוף קעקועים, תראו מה הולך פה. אז הילדים מקבלים חלחלה מהם, אומרים וואו, זה גויש. לפעמים אני רואה, לוקח את הילדים שלי, אני לוקח אותם לקניות לשבת, הולכים לקוסקו, לפעמים באים שם כל מיני ייצורים. אני אומר לילדים, אסור, תיזהרו לא להסתכל עליהם. אז הילד שלי אמר לי השבוע, מי בכלל רוצה להסתכל עליהם? בא לי להקיש, אני רואה אותם. למה? הוא כבר מבין בתור אחד שגדל בתוך האמת של התורה, מחלה להסתכל על האנשים האלה, איך הם נראים, איך הם נהגים, איך הם... אין להם בכלל כבוד עצמי, מתלבשים כמו בעלי חיים. נורא והיום, ממש נורא והיום. איזה קרבולות, איזה... אתה רואה, הבן אדם הזה אין לו שום קשר עם הקדוש ברוך הוא, כלום. מאלה אין מה לפחד. אלה, הילדים שלך, אם גידלת אותם נכון, לא ירצו לעמוד דקה לידם. לפעמים אני הולך לשבתונים, הבן שלי כבר הוא בן 16, הוא אומר לי, אני לא רוצה לבוא, אני אמצא איפה להיות שבת. איזה ילד לא אוהב לבוא למלון, בריכה, אני יודע, כדורסל, עניינים, כל הדברים האלה. הוא לא רוצה לבוא. למה? הוא שואל איזה סוג של שבתון זה יהיה. ואז שאני אומר לו, באים לשם כל מיני כאלה וזה וזה, הוא אומר, לא, לא, עדיף שאני לא אבוא, כן? מה רואים מכאן? המציאות, ילדים שמגדלים אותם נכון, הרבה מהם מגיעים למצב שהם בעצמם נגעלים מהרשעות, ומהתת רמה שהם רואים ברחובות. אז מהאנשים האלה אין מה לפחד.
ממי שלגמרי חרדי צדיק שאומר על עצמו ומתלבש כמו בן אדם ולומד תורה ודרך ארץ וכו', אז אין גם מה לדאוג, הוא לא סכנה לילדים שלך. מי כן סכנה? החצי חצי, אחד שהולך עם כיפה בגודל של מטבע ויש לו ג'ינס וסנדלים וחורים בג'ינס וציציות בחוץ וכל מיני דברים, והשקפה שלו היא הרבה יותר חילונית מחרדית, שומע זמרות ברדיו, אוהד של כדורגל, תרבות יוון, הולך לקולנוע, יש לו טלוויזיה בבית. זה אם הילדים שלך יבואו אליו בגלל שיש לו כיפה וציצית והתחברו איתו שבוע שבועיים איתו, הוא גמר אותם, נגמר הסיפור, גמר עליהם. למה? מהשני הם לא רוצים להתחבר אליו, לא רוצים לדבר איתו בכלל, נגלים ממנו. אבל מזה הם לא מרגישים, הם ילדים עדיין, הם לא מבינים מה זה אידיאולוגיה אמיתית, מה זה האמת של השם, מה זה התורה, ומה זה הבלוף הזה, המזויף הזה של המודרניזציה הארורה הזאת. אז הם לא מבינים הילדים, אומרים, מה, איזה ייד? הוא יהודי, אומרים לי. מה, יש לו כיפה? כן, יש לו כיפה, אבל תראה איזה דברים הוא מוציא מהפה. תראה איך הוא מדבר נגד הרבנים. תראה איך הוא עושה צחוק מכל מיני דברים. תראה הוא בעצמו איך שונא חרדים. לא כולם, לא חלילה עושה הכללות, אני רק אומרת אלה שהם ככה. אז ממילא מה יוצא מפה? אלה הכי מסוכנים. אותו דבר אחד שהוא חצי תלמיד חכם. מה הפירוש? אתה תגיד אני לא תלמיד חכם, אל תחזיקו ממני, אני לא פוסק הלכות, אל תשאלו אותי שאלות בהלכות, אל תשאלו אותי תוספותים מסובכים בגמרא ולא מהרש"א ולא, עזוב אותך, יש לך את הרב שלך בישיבה, תיעץ איתו, אתה מכיר אותו, תלמד אצלו. אני יכול לחזק אותך, מוסר, כל מיני דברים, זהו זה, עזוב אותי, לא רוצה להחזיק מעצמי, לתוארים, שום דבר. ככה בינם צריך לחיות. כל אחד לדעת את גבול היכולת שלו, גבול הידע שלו, גבול הכישרון שלו, צריך אדם להיות ערני, לדעת. לא לקחת לך כתר שהוא לא שלך. כמו שאתה לא יכול להגדיר את עצמך ככהן, בגלל שאתה לא כהן או לוי, אז ממילא אל תכתיר את עצמך כתלמיד חכם, אם אתה לא תלמיד חכם. אתה יכול להגיד, אני דרשן. אני נותן דרשות חיזוק, אני עושה דרשות לחזק, להוכיח שהתורה היא, זה מה שתגיד, אל תעשה את עצמך יותר משלט, זה חשוב מאוד. מישהו חצי תלמיד חכם ומתחיל להתנהג כתלמיד חכם, זה נורא והיום. למה? זה כמו מנתח שיודע רק חצי מוח, לא מכיר הכל, ויגרום יותר נזק לאחד שיודע שהוא לא מבין כלום. מי שלא מבין כלום במוח לא יעיז להחזיק סכין ואיזמל, כן? למה? מה לי ולניתוחים? אני לא יודע. אבל השני יודע חצי, יעשה אותו משותק לכל החיים. אותו דבר בתורה. מי שרק יודע חצי, יכול להביא אדם להיות רפורמי. הנה, עכשיו יש פה אחד בריברדל, שם רשעים ירכב, רשע מרושע. פרסמו עליו השבוע כתבה בעיתון חרדי. ככה אשתי אמרה לי, שואלת אותי, אתה מכיר אותו? אמרתי, שמעתי שפעם ארבע מחבלים רצו לפוצץ לו את הבית כנסת. כבר עמדו לפוצץ אותו. ה-FBI תפס אותם, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים. אמרתי, מה עכשיו איתו? הוא הכריז על הקמת יהדות אורתודוקסית חדשה. אין יותר שום הפניית גב לגייז. אין יותר זה, אין יותר זה, אסור את זה, מותר את זה, אני מתיר את זה. בקיצור, עושה לעצמו, חושב שאולי הוא משה רבנו. שומעים מה הולך פה? כל בור ועם הארץ כבר חושב שהוא איזה רבי עקיבא, כן? מתחיל דת חדשה. אתם צוחקים, חסר טיפשים שהצטרפו לקט שלו, שבעוד 20-30 שנה, השם ירחם, מה יהיה, מה יצא מהם? היום יש כל כך הרבה מטורללים כאלו שהמוסד הרבני האמיתי, גדולי הדור, כבר לא מתייחסים אליהם, כבר מיואשים. מה יגידו? מה יעשו? ישלחו לו מכתב שמוקיעים אותו? הוא עושה צחוק מהדת בעצמו, מה? הוא בעצמו רפורמי. אז מה אתה, מה אתה עכשיו תשלח לו? תיזהר לו לעשות כל מיני הצהרות וכו'. אז תשמעו טוב מה, אני רק בזה נסיים, שורה אחרונה, תשמעו טוב. ינאי אמר לאשתו, אני לא מבקש ממך, אין לך מה להיזהר מהצדיקים הגדולים, אין לך מה להיזהר מהרשעים הגדולים. ממי כן תיזהרי? שמעו טוב, מכאן יצא הביטוי הזה. מאלה שעושים מעשה זמרי, או מבקשים שכר כפנחס. מאלה שכן מגדלים זקן,
כן שמים כובע ומעיל ומתלבשים שחור לבן ועושים ככה את עצמם, כל אחד כאילו איזה משתפך ליבו בתפילה ומגדל פאות ועושה את עצמו אני יודע מה, והדוק וקנאי, והוא בנץ, הוא כבר בבית הכנסת, שומעים? וכולם מתפללים 5-6 דקות 18, הוא עומד בצד 20 שעות עם הפאות שלו עפות ברוח, ואז איזה מישהו אמר משהו שלא מוצא חן בעיניו, רוצח אותו באינטרנט בדם קר, מקלל אותו, קורא לו דברים, לא אכפת לו מה הרקורד שלו, מי הוא, מה הוא, מה הוא עשה עבור עם, שום דבר לא מעניין אותו. העיקר הכבוד שלו נפגע כי פגעו לו באליל. ישר כללות של השכונה, מזה ינאי הזהיר את אשתו. אלה שמתלבשים ועושים את עצמם ככה, בני תוירה, והם המושחתים הכי גדולים בכדור הארץ, שלא לדבר על הגנבים, ואלה שקיבלו תפקידים בפוליטיקה, והשתמשו בדת כקרדום, ועשו כל מיני דברים, ועשו מיליונים על חשבון התמימים הטיפשים, ואספו מהם כל מיני הוראות קבע והכל, וגנבו להם את כל הכסף. מזה הוא הזהיר אותה, מהמזויפים, אלה שמביאים עלינו שואה ואסון, אלה שגרמו לחילונים לסנות החרדים כל כך היום בארץ, אלה שמביאים עלינו חורבן, עליהם הוא הזהיר את אשתו, אמר מאלה, שהם עושים את עצמם כאילו הם פנחס, אבל באמת הם זמרי, עושים את כל העבירות, אין להם לא דין ולא דיין, הכל זה הכבוד שלהם והכל זה הכסף שלהם ומה יגידו ו... אלה תיזהרי. וזה היום הבעיה של הדור שלנו, תדעו לכם, היום שופטים אותך איך אתה נראה, זהו, כבר פסלו אותך או ששיפחו אותך לפי איך שאתה נראה, אם לבשת איזה גלימה, או הזקן, או איזה תרבוש, או אני יודע מה, או שעשי, הלכת עם מקל כמו המקובלים, או... זה עושה הצגות על העם. אבל רואים איזה אחד שמתלבש פשוט, והוא ענק בתורה, לא מתייחסים אליו, כי הוא לא מגדיר את עצמו. וזה סתם, זה, מה הוא מועיל לי אחד כזה? מתחבא כל היום בישיבה ולומד תורה, הוא קדוש, שיהיה קדוש, הוא לא מועיל לנו כלום. זה לפחות הבבא המזויף הזה, אני השמה שלו, אני מקבל כבוד. אבל אתה רואה אותו נועף, אתה רואה אותו הורס לאנשים את החיים, אתה רואה אותו שודד מסכנים, איך אתה יכול להיות יום אחד השמה שלו? איך אתה רואה שבן אדם שולח אותך למשימות רצח, לרצוח רבנים, לטלפן אליהם, להקליט אותם, לפרסם את זה באינטרנט, לעשות מהם צחוק ולהרוס להם את השם? איך אתה מסכים ללכת ולשמש בתור טיפש מטופש, לרוץ ולעשות כאלה דברים? איך? תברח, תתחבא, מה? אתה לא רוצה להגיד לו לא, תלך, תעשה את עצמך חולה, מה אתה מתנדב? כבר לא מדבר על אלה שעושים את זה על דעת עצמם, שלא נשלחו למשימות התאבדות, שהם בעצמם עושים את זה. אז ממילא על אלה אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, עושים מעשה זמרי, יהיה רצון שאנחנו לא ניפול בזה, צריכים מאוד לפקוד להשם יום יום, חייבים על זה, חייבים. ריבונו של עולם, אם כבר חזרנו בתשובה, תעזור שזה תהיה תשובה אמיתית. לא בשביל כסף, לא בשביל כבוד, לא בשביל שם, לא בשביל תלבושות, לא בשביל תפקידים, לא בשביל כל מיני דברים, לא בשביל שינשקו לך את היד, ולא בשביל שיעמדו בתור בשבילך, רחס וחלילה, לא בשביל הדברים האלה. ויום יום, כל הזמן לתפקות להשם, תראה לי את האמת. וגם לדעת שבהלכה יש דעות מסוימות, לא כולם כמותך. אתה צריך ללמוד לכבד אחרים שהם תלמידי חכמים, שהם בני תורה אמיתיים, שהם חולקים עליך בהלכה, כמו שחכם בן ציון כיבד מאוד את הרב עובדיה, והרב עובדיה את חכם בן ציון ואחרים, אף על פי שחלקו אחד על השני כמעט בכל סוגיה, אבל כיבדו אחד את השני. הרב בן ציון והרב אלישיב ישבו באותו בדין, זאת אומרת, אתה רואה, היה להם שיטה שונה בהרבה פסקים, בגיורים, בכל מיני דברים. אבל אהבו אחד את השני, כיבדו אחד את השני וכו'. וזה אחד הדברים שאיבדנו, אין סובלנות. כל אחד שלא כמוך ישר, הוא לא משלנו, עזוב אותו. גם כתוב, למה חסידה היא עוף תמה? הרי חסידה עושה חסד עם חברותיה. אומרת התורה, בגלל שחסידה עושה חסד רק עם חסידות. כל אוף אחר שצריך עזרה לא מעניין אותה. אתה אחד משלנו, נעזור לך, ניתן לך הלוואות, נרוץ בשבילך, הכל. נפגין בשבילך, נתפלל עליך,
אתה לא אחד משלנו, לך לאלה משם החבר'ה שלך, מהקבוצה שלך. מה לך ולנו? מה, כאילו אין, זה כבר אין ישראל אחים, אין, זה כבר, כל משפחה זה עם אחר, אלה שונאים לאלה, עם חוסר אחדות, איך יבוא משיח? למי יבוא? הרי משיח יבוא מאחד הקבוצות. שיבוא המשיח מאחד הקבוצות, מה יעשו כל הקבוצות האחרות שנלחמו בהם? איך הם יבואו לקבל את משיח? הרי 20 שנה נלחמו בקבוצה הזאת. למה? בגלל שהרב של הקבוצה הזאת והרב של הקבוצה הזאת היה ביניהם חילוקי דעות, כל פשוטי העם הפילו את עצמם לכבשן האש. צריכים לפקוד להשם, לא ליפול לדברים האלה. אני אומר לכם, אין קץ לעונש של כל בן אדם ובן אדם שכותב נגד כל מי שתלמיד חכם כותב נגדו דברים באינטרנט. אין קץ לעונש. גם אם צדקת במה שטענת נגדו, אין קץ לעונש שלך. כי אפילו לשון הרע שזה אמת, מוציא שם רע זה המצאות. לשון הרע שהוא אמת, אין היתר מן התורה לפרסם ברבים. ובוודאי ובוודאי לא על השיטות שהיום שאנשים לא באמת אכפת להם מהאמת. רוצים רק להרוס את הבן אדם. שזה כבר רצח בדם קר, רצח בפני כל העולם. זה לא סתם. ויש כאן תופעות לוואי גם, זה אשתו, זה הילדים, זה המשפחה, ההורים, זה הרבה סובלים מזה, זה לא אחד, שניים. זה הם לא לוקחים בחשבון. והרבה אחרים מסכנים, נחלשים מזה. לכן צריכים אנחנו לפקוט לקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, שחס וחלילה לא ניפול בידי השטן ונהפך לחיילים שלו בנאיביות שלנו ובעל כורחנו. על זה צריכים יום יום לפקוט. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.